חודש אלול זה נועד לחדש את האהבה הגדולה שהייתה בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. שהרי משה רבנו למעשה כבר קיבל סליחה ב-40 יום השניים שעד ראש חודש אלול. כבר השם אמר לו, טוב, אני לא משמיד אותם יותר, אבל אני לא מלווה אותם. ומשה רבנו אומר, ריבונו של עולם, אם אתה לא הולך איתנו פה, אל תעלנו מזה. אנחנו לא רק רוצים שנסתדר לחיות בלעדיך, אנחנו רוצים לחיות איתך. אנחנו רוצים חיבה, אהבה, שמחה, דבקות. בלי זה, כל חודש אלול זה תפילה על הדבקות, זה תפילה על האהבה, זה תפילה על השמחה, זה תפילה על האהבה שתהיה. לא שהוא פה ואנחנו שם, אנחנו ביחד. זה הכל השמחה. ולכן, בסוף 40 יום אומר הקדוש ברוך הוא למשה, סלחתי כדבריך. כדבריך כמו שביקשת. עכשיו, דבר כזה חייב לבוא בהתאות הדלטטה, זה חייב להיות. לא יכול להיות רק בארקי גיגית. אז כל חודש אלול הוא בא לומר, זה מאהבה ולא רק כגיגית. וזה כל המקדש. כל המקדש עניינו, תוכו רצוף אהבה מלמטה, מתארות הדלטטה, מבנות ירושלים. היא רצון שנזכה באמת לגילוי האהבה הגדולה הזאת, כאן במקום הזה, במהרה בימינו אמן.